הייתם רוצים להיות עשירים? כן. מה זה עשיר? כאילו מישהו שיש לו הרבה כסף, אז הוא נגיד קונה דברים. אני נגיד לא רוצה להיות אולי עשיר, שלא יהיה לי כל כך קצת כסף. שכן יהיה לי ספות ה... לא יודע, 1,000. כזה, כן. שקלים זה, קצת, זה, לא, זה מעט מאוד, yeah. כאילו. לא רוצה לסתוב לתל אביב. אני עושה בייביסטר אצל השכנים שלי. אני עושה עבודות בבית, ואז אני מקבל על זה כסף. נגיד לשטוף כלים, או להוציא את הכלים מהמטיח. אני מקבל איזה 5 שקל, אבל כאילו החדר של אחותי הקטנה, הוא ממש מבולגן, אני מקבל 20. אני עוד איזה שבוע פותחת... עסק סליימס. עסק סליימס? מה יהיה בו? סליים. אתה מפקיד אצלו כסף, הוא משקיע אותו במטבעות שהוא רוצה, הוא משקיע בסטארט-אפים וכאלה, וגם הוא מקבל ריבית ממי שמלווה ממנו. ריבית, אם אתה לוקח, נגיד, 100,000 שקל, אז אתה חייב להחזיר להם אחוז נוסף, נגיד, 5%. 103 שקל, נגיד. ומה קורה אם לא מחזירים? טובים אותם. מיסים זה... לא משנה, אני לא יודע. שהאזרחים של נגיד מדינת ישראל משלמים לבנק. שהמדינה לוקחת כאילו כסף כדי לעזור בכללים. לבתי חולים, למורים, לכל המקצועות. ובסוף הם לוקחים חצי מזה לעצמם. שה... דוגמה, פעם אחת הייתי עם חבר שלי במרכז, אז ביקשתי ממנו שהוא יקנה לי נגיד איזה מבטק, ואז אני אחזיר לו אחרי כמה שבועות שאני אוכל להחזיר לו. המשפחה שלי לקחה הלוואה כשהיינו צריכים לקנות דירה, ולא היה לנו מספיק. יש גם משכנתה. אז לקחנו. אתה חייב להביא להם את הכסף הזה, או שיהיה להם בעיות איתך, או פשוט יפסיקו ויקחו לך את הנכס. אתה גר בתל אביב, אז זה 100% הרבה כסף. גם סביון יקר וכפר שמריהו. אין לי מושג מה זה המקום הזה. תראה, בתל אביב זאת העיר הכי יקרה בעולם. אז אני חושב, 3 מיליון או 4. 1,200 שקל. לא, 5.5. 5.5 אלף שקל. 3 מיליון, לדעתי. צערי. 3,000,001. רק ישראל זה... וואי, וואי. אני לא זוכרת. לי יש 0. 0? כי כל פעם שמופיעים לי כסף, אחרי זה או יום או שעתיים כבר לא נשאר לי. מה את קונה איתו? לא יודעת, מה שאני רואה. את לא חוסכת. אני מנסה, אבל אני כל הזמן מבזבזת. על מה לרוב אתם מוציאים כסף? אני על ממתקים. כן. אבא שלי זה בבנק בעצמו. אני חושב שחברת החשמל, כי כל בן אדם בעולם, אני חושב, משתמש בחשמל כמעט כל יום. ואז כאילו כל חודש הם בטח מרווחים הרבה. אני חושבת או טלפונים או מכוניות, בגלל שזה דברים מאוד יקרים וגם הרבה אנשים קונים את זה. הייטק. הייטק, לא. בגרמניה, מיד אחרי מלחמת העולם הראשונה, הם פשוט הדפיסו כסף, ואז במצב של לקנות לחם, היית צריך כמה מיליוני פרנקים, או מה שזה לא היה אז. יאללה, את מחירים. אני שואלת. אני חשבתי שאני יודעת הרבה. לא. אולי משהו אחד. היה איזה משהו נורא משעמם, שנראה לי זה הזה, פשוט לא הקשבתי. אני זוכרת שפעם אחת, כאילו, למדתי שאני לא עושה בגן. זה משהו ש... ההורים שלי אומרים הרבה פעמים שכסף לא גדל על עצים, אבל תכף כן, כי שטרות עשויות עשויים מנייר.